זה שאומרים, לא יקבדן מלמד. מישהו קבדן, הוא לא יכול להיות מלמד. למה? כי צריכים עצבים כמו ברזל. עם בנים ועם בנות. זה לא עניין שלי יש ילדים קשים בכיתה, יש לי בנות קשות בכיתה, זה תלוי כפי המלמד, כפי המורה. כתוב בשולחן ערוך, בהלכות מלמדים, מלמד צריך לאכול טוב, לישון טוב, אסור לו לעצום. כדי שיהיה רגוע לילדים. למי אין בעיות? גם כן, אין דבר כזה שאדם יכול להגיד שראיתי אדם בלי בעיות. אני יכול להגיד לכם את זה מניסיון אישי. לא מספיק לבעיות שלי שלא חסר, אני צריך עוד. אין דבר כזה שאחד יגיד בלי בעיות. יכולים להגיד מלמד או מורה שאין להם בעיות. הרי יש להם בעיות. כל אחד יש לו את הבעיות. אם כן, איך, מי יכול להיות מלמד? מי יכול להיות מורה? יש את הבעיות שלי. כל אחד יש לו את הבית שלו, הבעיות שלו. אם כן, איך יכולים להיות מלמד? איך יכולים להיות מורה? יש שתי דברים. פעם, מי שלא היה לו פרנסה, נעשה מלמד. ידעו מי זה מלמד, איזה שלומיאל, מלמד. ידעו הסיפור של רמיה שפירה, הוא היה גאון גדול וחכם גדול, והיה גם חבר בפרלמנט של הפרלמנט של פולניה, יכולים לתאר שהיה אדם חכם מאוד שלקחו אותם, הגויים לקחו אותו, שיהיה בסם, זה סם זה היה כמו פה כנסת, היה נקרא סם, שהוא יהיה אחד מהנציגים, חבר הסם כמו חבר הכנסת פה. ולקחו אותו, היה אדם מאוד חכם. בא פעם שוחט עליו, שפיתרו אותו משחיטה. זה לא ראו שמשהו לא בסדר. שוחט זה גם כן אחריות מאוד גדולה. אז הוא בא להתייעץ איתו, אין לי פרנסה, אבל מה היה העבודה שראיתי שוחט? מה קרה? פיתרו אותי. למה? לא, ככה וככה. אז מה אתה מחליט? אני מחליט להיות מלמד. זאת אומרת, אני לא מסכים. למה? הרב, תגיד לי למה. לא יכלת לשחוט פרות, תרנגולים, עכשיו תלך לשחוט ילדים? לא. הוא הבין שכל המלומדס, אין לי ברירה, אז אני אהיה. מלמד, אין דבר כזה. אין ברירה, אם מורה רוצה להיות מורה כי אין לי ברירה, אני רוצה קצת לצאת מהבית, אני רוצה להרוויח קצת כסף, זה לא נקרא מורה. אם מלמד חושב, אני עוזב את הכל, אני אהיה מלמד, אני רוצה להרוויח כסף, אני רוצה... איזה סיבה שרה כזה, זה לא נקרא מלמד. מלמד או מורה, זה צריך להיות בדם, צריכים לחיות עם זה. לא יכולים להסביר את זה, כמה שרק לא נסביר, זה חלק מהמורה, חלק מהמלמד. צריך להיות, שנרגיש, מה אני אגיד לכם, אהבה, צריכים לעבוד על עצמו.